שלום רב, בסרטון הזה אני אסביר איך מתקנים MATLAB מיד אחרי רכישת התוכנה, מההתחלה ועד הסוף. וזה התקנה סטנדרטית של MATLAB, זה לא אמור להיות יותר מסובך מזה, וזה אמור בעצם להיראות ככה לרוב המשתמשים, בעיקר משתמשים אישיים שרכשו את זה לשימוש עצמי ולא לשימוש של חברה, לשימוש רשתי בעצם. קודם כל אנחנו נכנסים לאתר www.mafox.com. במידה ואתם לא מחוברים יהיה לכם פה לוג אין, במידה ואתם מחוברים יהיה לכם את השם שלכם ונכנסים ל-My Account. בגלל זה אני אדגים את ההתקנה על רישיון טרייל, אבל זה מתנהג בדיוק אותו דבר כמו על רישיון רגיל. אז אנחנו נכנסים ובוחרים Download Products, זה המסך הראשון שמופיע לנו. אנחנו בוחרים Download Products, בוחרים את גרסת מערכת ההפעלה שלנו מגרסה 2015B ומעלה. אין יותר תמיכה בווינדוס 32 ביט, רק ווינדוס 64 ביט, אם זה רלוונטי עבורכם. מריצים את התוכנה, זה האינסטולר, האינסטולר שוקל 130 מגבייט פחות או יותר, והוא לא מכיל את התוכנה עצמה, חשוב להבין את זה, הוא לא מכיל את התוכנה. אוקיי? הוא יפעיל את עצמו עוד רגע. ניתן לו שנייה. יופי. רגע שהוא נפתח, הוא נפתח ככה. מה שאנחנו רואים פה, שלפתי את זה כבר, מה שאנחנו רואים פה זה את המסך שאתם תראו בצד שלכם. עכשיו, פה מדובר על התקנה שהיא עם אינטרנט, התקנה בלי אינטרנט, נא לפנות לסרטון האחר שמסביר איך מתקינים בלי חיבור אינטרנט תקין. כאן אני מדבר על מחשב, עמדה מחוברת לאינטרנט והתקנה רגילה. יפה, מכניסים את אותו יוזר שאיתו התחברנו למאפוקס לאתר עם הסיסמה, זה יהיה המייל והסיסמה, בוחרים נקסט. עכשיו, עזבו את זה כרגע, אנחנו בוחרים אינסטול. בוחרים את סוג הרישיון. עכשיו, הרישיון משנה מאוד, כי אם אני בוחר את הרישיון הזה נניח, הוא ייתן לי להתקין את כל הטולבוקסים שיש על הרישיון הזה. תנו את הרישיון הזה. בעיקרון על הרישיון הזה יש הרבה יותר טולבוקסים, הוא היה נותן לי להתקין את כל הטולבוקסים. פה אני רוצה להתקין רק את בשביל ההדגמה הזאת, אני רוצה להתקין רק את הטולבוקסים שנמצאים ברישיון ה-Designated Computer שלי, הטרייל, ואתם תוכלו לראות על מה מדובר. רק שנייה אחת. יפה. Next. כן. אז בואו נתקין אך ורק את המטלאב. יהיה יותר פשוט להסביר. אני יכול לבחור פה מה אני רוצה להתקין, אבל אני יכול להתקין רק את המטלאב. אם אתם רוצים קיצור דרך על הדסקטופ, יאללה, קיצור דרך על הדסקטופ. ומתחילים את ההתקנה. בזמן שהוא מתקין אני אסביר קצת על התהליך הבא. התהליך הבא כולל אקטיבציה. באופן כללי, האקטיבציה שוב לא אמורה להיות בעייתית, זה אמור להיות באותה רמה של next, next, next. אני לא אעשה את כל ההתקנה. אמור להיות שוב ברמה של ה-next, next, next. אני אראה לכם איך נראה החלון הזה. רק רגע בבקשה. חלון האקטיבציה נראה ככה. כמו שאתם רואים פה, יש לנו Activate Automatically Using the Internet, אנחנו בוחרים את זה. שוב, מייל. וסיסמה. ובוחרים את הרישיון שאנחנו רוצים לאקטיב איתו. נבחר את זה. במקרה הזה זה רישיון אינדיבידואלי, אני בחרתי פה, אבל פחות משנה, עושים confirm וזה שולח בעצם את, הנה, activation is complete, ועכשיו אפשר לפתוח את המטלאב ולעבוד איתו כרגיל. זהו, זה בעצם איך שמתקינים באופן סטנדרטי, מטלאב מאוד מאוד פשוט, תכלס מאוד מאוד אינטואיטיבי, בעיקר next, next, next. זה הכל. אם יש לכם עוד שאלות, פניות בנושא הזה, אתם מוזמנים לפנות אלינו בסיסטמטיקס.